שבת לך לך. בואי קלה, תשע"ו. הפרשה הזאת מחברת אותנו לתחילת היהדות שלנו. אבינו אברהם אבינו הוא האב הראשון, שהוא נובע מההכנה של הגויות של חסידי אומות העולם, שהוא בבחינת נוח. לאחר חסיד אומות העולם שהוא נוח, שעשה תיקון עצום לעזור לעם ישראל ולעשות תיקון של סביבה, בא אברהם אבינו ועשה את התיקון של התובנה הראשונה של המוחין הראשונים, שאומרים הבורא יתברך הוא מחוץ לבריאה, הוא לא קשור לבריאה. והתיקון הזה מחייב את שבירת התפיסה הגשמית. והשבירה הזאת היא דבר עצום, היא התחלה של התפיסה שיש משהו שהוא מעבר למקרה. ברגע שאנחנו מתחילים לתפוס שהבורא הוא לא בתוך המקרה, אלא הוא מחוץ לגמרי הבריאה, והבריאה יש מאין, אז יש משהו שהוא נבדל לגמרי מהבריאה ומכל התפיסה הבריאתית. המוחין האלו הם ההתחלה. לכאורה, למה לא הטבע? מכיוון שהתיקון האמיתי של האדם הוא בתודעה שלו. וכאשר הוא ישנה את התודעה שלו, הגוף הוא נפעל רק. ולכן לא יכול להיות שהתיקון יהיה בנפעל לפני הפועל. לא יכול להיות שיהיה תיקון אלא בלופים. ולאחר שהתחלנו, באנו וראינו שאנחנו רוצים לעשות תיקון של חסידי אומות העולם, רוצים להיות יהודים, צריך לעלות אחר כך ללופ הכי גבוה. לופ הכי גבוה הוא של אברהם אבינו. פתאום תפיסה יוצאת מהגשמיות לגמרי. יש בורא בעולם. ואחרי שיש בורא בעולם, אז מתחילים לתקן גם את הבריאה, שיש בריאה בעולם שזה יצחק, שהוא כנגד הבית, כנגד אותה טבע, אבל טבע אמיתית, כי כשיש אמונה, אתה יכול כבר להשתמש ברצון שלך. ואחר כך יבוא יעקב אבינו. אנחנו רואים נקודה נוספת, שכשאברהם עושה את התיקון ומגייר אנשים ועולה מחרן, למרות שהוא עשה כבר את התנועה כמו דומה קצת לנוח, הוא עשה את התנועה כבר שהלך לחרן, אבל לחרן זה לא מספיק. משם הוא עלה, בלי אביו. וכשהוא עולה, אז הוא רואה שכאשר יש רעב וצריך לרדת למצרים, רעב במה היה לו? היה לו רעב בעבודה. היה צריך ללכת להביא ממצרים ניצוצין. הלך הביא ניצוצין. כשעלה, ראה שגם לא לקח את הניצוצין האלה. גם לקח כוח גדול, אבל ראה שאין לו כוח לתקן. נפרד ממנו ואמר לו שהוא צריך להיפרד. למדנו את זה בחלק זין. בעזרת השם נדבר מזה קצת. שוודאי שאי אפשר לתקן את השם מחובר לאוביות של בחינה עבר, כמו שלמדנו בחלק י' א', א', י' ב', בתס. אבל אם הוא לא רוצה להתחבר אליו בצורה אמיתית, אז הוא נפרד ממנו, אבל הוא לא שוכח אותו. אדם יכול להיפרד מחלק מהתיקון, אבל הוא לא שוכח אותו. כשבא עוד פעם מלך המרפל, דהיינו נמרוד הרשע, שבא להילחם וכבש שוב את בן אחיו, את לוט, אז הוא נלחם איתו, נלחם ומשחרר אותו. מכיוון שגם אם יש לי אח שהוא רחוק, אני לא מבטר עליו. גם אם התרחקתי ממנו קצת כדי לעשות את העבודה שלי, אני לא שוכח אותו. וככה צריך לעשות. צריכה להיות איזושהי נאמנות במידת החסד של אברהם אבינו. גם אם הוא נבדל לכאורה מכל העולם, הוא עדיין אוהב אותם. ועדיין מוכן לעזור להם, בכל מצב. אנחנו צריכים ללמוד מהמידה הזאת במאוד מאוד, כי זה תיקון אמיתי, ככה בונה האדם, אם מאמין בבורא, וכל הבריאה של הבורא, ודעת שכל נקודה בבריאה שיכולים לשייך אותה לבורא, זה רווח גדול מאוד, כך אדם צריך להתנהג. יחד עם זאת, מקבל את ברית המילה, שזו מתנה גדולה שבזכות הברית מתקיים העולם. כי אלמלא ברית, המילה חוקות בשמיים, לא בריתי. לכן אדם צריך לדעת ששמירת הברית היא עניין עצום וגדול, גם אם היא למעלה מדעתנו, ואי אפשר בתוך דעתנו. כי זה בדיוק הברית מחבר אותנו לדעת העליון, שהם מחוברים. וכאשר זה מחובר לדעת העליון, זה מחבר אותנו לתובנה הראשונה של אברהם אבינו שיש בורא. לכן עולם חסד יבנה, דווקא מצד הבורא. בעזרת השם נשכיל לקבל את התובנה הזאת היום, ומהיום, בזכות פרשת שבוע שעבר, בזכות חסידי אומות העולם, שיכולנו לצאת בתוך חסיד אומות העולם של כל אחד מאיתנו, לעשות סביבה ראויה, נובע מזה, אברהם אבינו התובנה הראשונה, בעזרת השם, נעשה ונצליח לבנות אמונה יהודית אמיתית לחיים, שיהיה שבת שלום לכולם.